אז uh, ברוכים הבאים, אנחנו כאן בסדרה של uh, שיחות מאוד מאוד מעניינות עם אנשים שעברו תהליכים uh, של שינוי וטרנספורמציה מאוד משמעותיים בחיים שלהם, והיום uh, אני שמח uh, לדבר עם uh, מיכל טננבאום מאור, אהלן מיכל. אה, רן, <עירן>, מה שלומך? מעולה. אז uh, בעצם uh, אנחנו נפגשים כאן היום בפרספקטיבה של משהו כמו שנה ושמונה חודשים מאז שיצאנו uh, לדרך בתוכנית עושים שינוי. ונשמח שקצת תספרי על מי הייתה מיכל לפני, רגע לפני שהצטרפה לתוכנית, מה, איך היו האנירים החיים, ומה הביא אותך באמת להצטרף לתוכנית. אוקיי. Okay. אז אני עד התוכנית הייתי בענף המלונאות. בקריירה של 25 שנה, מנכלתי מלונות בארץ ובחול, התמחיתי בכל מה שקשור לפתיחה של מלונות ממש מהקמה, משלב הבנייה, ליווי של בעלי מלונות פרטיים, פתיחה של מלונות ברשתות בינלאומיות, אחר כך תקופה ארוכה הייתי מנהלת משאבינו של כל אזור המרכז ברשת מלונאית מאוד מאוד גדולה בארץ ואחר כך עברתי לתפקיד של סמנכ"לית שיווק ומכירות ברשת בינלאומית והצגתי אותם כאן בארץ. אני אומר שמתוך ה-25 שנה, אז נאמר לאחר, בוא נאמר מתחילת הקריירה שלי, בערך בשנה ה-12, הרגשתי שמשהו ככה מבקש ממני בפנים לעשות איזשהו שינוי. וניסיתי, זו, היית, זו הייתה הצומת בעצם הראשונה שלי והחלטתי שאני הולכת ללמוד לימודי קואוצ'ינג, סיימתי את הלימודים, עשיתי פרקטיקום, היו לי לא מעט מתאמנים ושוב ככה, אני תמיד אומרת, היקום ככה מנסה לזרוע בך פיתויים ומהפחדים הפנימיים שלי חזרתי למוכר, לאזור הנוחות כמו שאומרים וחזרתי שוב לקריירת המלונאות, כי ה... אני מודה פה. המשכורת, הבונוסים, הסכומים, הפינוקים. כן, כלוב זהב לגמרי. והמשכתי לעשות את זה עשר שנים נוספות. זאת אומרת, אל... עשר שנים, רק להבין את המשמעות, עשר שנים אחרי שכבר רצית שינוי, עדיין נשארת באותו מקום. כן, אחרי ש... שרציתי שינוי, ומבחינתי גם עשיתי שינוי. זה, זה היה האבסורד, אבל תכף... אולי מפרספקטיבה היום אני מבינה שעד התוכנית לא עשיתי שום שינוי, אבל דאז הייתי בטוחה שאני עושה שינוי וכבר עשיתי את הצעד והתפטרתי וכו'. זאת אומרת, החלפת תפקידים, אבל לא באמת, זה כן. לא באמת השפיע על התחושה בדיוק. ועל המביכה שלך. בדיוק, החלפתי של... תפקידים, החלפתי, אה, אה, נקרא לזה, את הלוגו למעלה של החברה, וכל פעם חשבתי שאני באמת עושה מאוד מאוד טוב. זאת אומרת, אם רציתי לעבור מתפקידים תפעוליים, ללא לעבוד שישי שבת, אז עשיתי תפקידים שאין בהם שישי שבת או אבל בסופו של דבר, אחרי עשר שנים נוספות, שזה סוגר עשרים וחמש שנה בערך, מצאתי את עצמי, אני קוראת לזה dead man walking. קמה בבוקר, מאוד לא אוהבת את עצמי, מרוויחה המון כסף ויותר כסף מאי פעם שחשבתי, וכל בוקר קמה ואומרת, מה, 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 מה אני עושה כאן? ולאט לאט זה גם התחיל להשפיע על הבית, זאת אומרת, לא שמחה, באה הביתה גמורה מהעייפות לבנות. כאילו כל מקום לא היה בו, לא היה בו שמח. הלכתי לעבודה, לא מרוצה. חזרתי הביתה עייפה, לא מרוצה. והגלגל הזה הלך וגדל וגדל. עד שהחלטתי שאני, ש, שזהו, שאני, שאני לא יכולה יותר. אז כשהגעת לתוכנית, מה היה, נגיד, הדבר העיקרי שבאת מבחינתך לעשות בשינוי? אני הרגשתי שאם אני לא עושה את זה, אני, זה פשוט להיות או לחדול. זה או להשלים עם העובדה שאל החיים, ואני אולי קצת אה, לפעמים אגרסיבית, אה, לא מרוצה, מוצאת כזה חיה מראשון עד חמישי, שישי שבת, נניח, וזה גן עדן, לא לגמרי, כי אתה ישר חושב על יום okay. ראשון שאתה חוזר, okay. אבל בסדר, אז זה היה או לחיות ככה, או אה, זהו, להגיד אה, בגיל... אה, הייתי אז 47, משהו כזה, להגיד, די, מספיק, כאילו, מגיע לי יותר, כאילו. עכשיו, באותה נקודת זמן, ידעת, בעצם מה שאת מתארת, ידעת כבר מה את פחות רוצה או לא רוצה? היה לך מושג או כיוון למה את כן רוצה? קונן בי העניין שאני מאוד רוצה לעבוד עם אנשים ואולי לעשות משהו בתחום האימון, אבל לא יכולתי להגיד שזה התחום שאני הולכת לעבוד בו. אני חושבת שכשעזבתי את הכל, 음, לא, לא ידעתי לאן אני קמה בבוקר, זאת אומרת, אני זוכרת את הבוקר הראשון שאני קמה ואני אומרת לעצמי, יואו, מה קורה עכשיו? כאילו, yeah. אין כלום. אז הלכתי לים והיה נורא נחמד, זה החזיק בדיוק שלושה ימים, ואחר כך ככה הסערה, הסערה התחילה לגבור, אבל לא ידעתי לאן אני הולכת, לא. אחד הדברים שאני חושב שהיה מאוד משמעותי לראות את התהליך שאת עוברת בו, זה באמת כל העניין של, נשים על זה רגע, כותרת של חרדה כלכלית. נכון. תארי רגע, אתה, אתה, מה זה אומר, או מה זה אומר, מילים שאת השתמעת בהם, מה זה אומר חרדה כלכלית? זאת אומרת, בסך הכל היית בתפקידים בכירים, הרווחת מעולה, כאילו... <אח> איך, כן. איך זה מתקשר, <אח> כאילו חרדה כלכלית וזה לא כל כך מתחבר ביחד. כן, ביח. נכון, ואני גם זוכרת שבתוכנית שיש איזה קטע שאנחנו ממש מנתחים <אח> את עצמנו ומבינים מה... מבחינה כלכלית. כן, מבחינה כלכלית, מה, מה אנחנו שווים באמת. בערך <אח> הכספי, שזה גם נורא מצחיק, כי אני בן אדם שעסק עם המון כספים וניהלתי לאנשים מיליון, מיליונים על מאות מיליונים וכולי, אבל כשבסוף ישבתי בתוכנית מולך והסתכלתי על עצמי, אמרתי, יואו, אני לא יודעת על עצמי שום דבר, ואני לא יודעת באמת מה <אח> לכמת <אח> את זה, <אח> כ <כמה אני שווה. אח> ו... וזה בדיוק מה שאתה אומר, כי הסתכלתי על האקסל הזה, ו... וגם ידעתי את זה לפני, זאת אומרת, ידעתי תוך כדי העבודה שלי שאני לא אהיה, אני לא איזרק לרחוב אף פעם, אני אומרת את זה בצנעה, אבל אני גם ידעתי שאני יכולה לחיות כמה שנים טובות, בסדר גמור, כי אני מרוויחה המון כסף, אבל זה לא, זה לא משנה. ידעתי את זה אולי בראש, אבל בהרגשה, בבפנים, אני יכולתי בכל רגע להישאר חסרת כול. בהרגשה המנטלית שלי, כן. אני יכולה להיות חסרת קול. אם אני עוזבת מקום עבודה, אז הרע מכל הולך לקרות. וזה מצחיק, כי מבחוץ אף אחד לא היה רואה את זה. זאת אומרת, כל אחד שהיה רואה את הקפיצות שעשיתי בקריירה, היה אומר, בואנה, איך היא שיחקה אותה? אבל אני שיחקתי אותה כל הזמן כדי שיהיה לי פרנסה יותר גדולה. כל הזמן שיהיה משהו לשים בצד, כי, כי הרע מכל יכול לקרות. ולצערי, היום להח... לאחר התוכנית, בפרספקטיבה של זמן, אני מבינה שלא מעט אלה היו הבחירות שלי. זאת אומרת, זה לא היה משהו בנפש, זה לא היה משהו ב... תעשי לעצמך טוב, מגיע לך כבר, עשית עשר שנים קריירה, לכי למשהו שאת... זאת אומרת שהיית מונעת מתוך את... החרדה ולא מתוך הבחירה של... כל שלי. הזמן מתוך החרדה, זאת אומרת, ההצעות היו טובות לענף שעשיתי, אבל בפנים בפנים הם, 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 הם נלקחו מ... הנה אני עושה יותר כסף, הנה הבונוסים הולכים להיות יותר גדולים. אז אל פחד, יש ביטחון. כן. היום אני מבינה שפעלתי מה, מהכי חוסר ביטחון, כי אתה לא יכול לבחור כל הזמן עבודות כדי להרוויח יותר ולהגיד, אה, אני בשיא הביטחון. כן. זה, זה, זה לא פחד שניהל אותי, זה, זה ממש חרדה. זאת אומרת, אני יוצאת כל אני, הזמן... איזה דוגמה, חוץ מהבחירות האלה, איך זה, איך זה בא לידי ביטוי ביום-יום שלך? אני לא עשיתי שום דבר עם הכספים שלי. זאת אומרת, אני מבינה היום במה שלמדתי בתוכנית וב... ב... בעניין הזה של באמת להקיף את עצמך באנשים שמבינים, ביועצים לצורך העניין, שילוו אותי במה לעשות עם הכספים שלי. אפילו בה, הה, המחשבה שלי לא הגיעה לשם, זאת אומרת, גם אם בסביבה שלי היו אנשים שהשקיעו את הכספים שלהם ועשו צעדים להכנסות פסיביות, מבחינתי זה היה no אחד גדול, זאת אומרת, אין דבר כזה. הכסף נכנס מהמשכורת ונכנס לבנק. לא משנה <אח> שהוא לא עושה, שזה הכי גרוע בעולם, אבל שיהיה כסף. לא ידעתי מה לעשות עם הכסף שלי. לא חייתי בקמצנות או בחסכנות, נהניתי מהחיים, אבל בוא נאמר שיכולתי ליהנות יותר. או זה מין טרטור כזה ש ש ש שכל הזמן אומר, אז כמה נשאר שם? כמה נשאר כן. שם? תצאי לחופשה, אבל כמה נשאר שם? זה לא באמת ליהנות. זאת אומרת, נהניתי מאוד. בחופשה ויכולתי לשכוח מהכל, אבל ברגע שחזרתי ונחתתי בישראל, ישר המוח חשב של מה, מה קורה. לא, לא, על זה לא מוציאים את הכסף, או עדיף שזה יישאר למשהו ת, אחר. תארי קצת מה, מה השתנה בך בהקשר הזה. איך, איך, זה, איך זה היום? איך זה נראה היום? מה, מה עצר את השינוי? מה עזר לך בשינוי הזה? היה שם איזה רגע בתוכנית שהמאמנת ש... היישומית של, של התוכנית זיהתה את החרדה הזו. זה מצחיק, אבל זה בכלל לא דובר על כסף. נכון. טוב, אני ליוויתי את הבת שלי לאיזשהו מבחן, והיה ב... בינינו איזשהו שיח, ו... ואני כתבתי בקבוצה. שאני חווה איזושהי, איזשהו התקף חרדה, שמעולם לא חוויתי, זאת אומרת, במיינד הייתי בחרדה כלכלית, אבל לא חוויתי התקפי חרדה, ובתוכנית חוויתי את ההתקף הזה, ותוך שנייה הקבוצה עלתה לאיזשהו זום ולאימון ול, בזום, ו, ו, ואני זוכרת את הרגע ש, שפיצחתם את זה, שנגעתם בבטן הרכה, ו... ו הבנתי בבוקר למחרת שיש לי את הכלים, זאת אומרת, אני הולכת לקבל כלים ולעבוד עם כלים אימוניים שאם אני אעשה אותם, אני אטפל בבעיה הזו. אז אתה שואל היום איך אני, אני יכולה להגיד באמת פעם בביטחון מלא שאני בכלל לא מונעת מחרדה כלכלית, אני גם לא מונעת מפחד כלכלי, אני, אני מבינה מה קורה לי. זאת אומרת, אני יודעת לנתח קודם כל את הערך הכספי שלי, אני כל הזמן מזיזה את הכספים שלי. אני חושב איך... שאחד הדברים המעניינים זה הגעת לתוצאה מאוד מאוד תוך חודשים ספורים בתוכנית, זה מבחינת הכנסות פסיביות. נכון, ולציין את זה גם שזה היה תוך השיא של הקורונה, זאת אומרת, בשיא <אח> של הקורונה, בתרגיל שהתחלנו לדבר על הכנסות פסיביות, שם אמרתי, איך אנחנו אומרים בתוכנית, כאילו, תהיי all אין בעניין הזה, <אח> וזה לא שעשיתי את זה לא בצורה אחראית או משהו, ואתה מי כמוך יודע שהייתי עם יועצים, אם זה יועץ משכנתה, ויועץ למיסוי, ואותך שלא מעט הרתרתי, <אח> אבל... פתאום עשיתי את הצעד הראשון, ואז בתוכנית הגעתי למצב של בערך 57 אחוז מה, מההכנסות שלי, מההוצאות, מההוצאות שלי, הם מההכנסות, מההכנסות הפסיביות, הפסיביות שלי. אני אגיד עוד פעם, 57 אחוז מההוצאות שלך משולמות <אח> על ידי הכנסות פסיביות. נכון, כן. נכון. ו, ואני אומר היום, בשנה וחצי ש, שכבר התקדמנו בהם, אז euh, אני היום עושה מיזם מאוד מאוד גדול עם החברה שבסך הכל השקעתי בה, זאת אומרת, דאז לא ידעתי שאני אגיע ל, ל, למקום הזה. <אח> אני הרבה על הקו לחו"ל ומפתחת איתם uh, כמה דברים, uh, וזה, וזה, אתה יודע, הולך להיות משהו, משהו ענק, שאני יכולה להגיד שאילולא התוכנית זה לא היה קורה. אין מצב בעולם שאני, קודם כל הייתי מוציאה את הכסף שלי בזמן קורונה, אין מצב בעולם שאני הייתי... Uh, אומרת לעצמי, וואי, יש לך פה הזדמנות ותסמכי על האנשים האלה, תסמכי על עצמך קודם כל. אני חושב שזו הנקודה. בדיוק, תסמכי על עצמך שאת יודעת איך לנווט את זה. וזה משהו ענק, שאני בחיים לא, לא חלמתי שאני אהיה אה במקום הזה, אני כאילו, לפעמים אני יושבת שם בחו"ל ואני אומרת לעצמי, וואנה, את, בש... את ממש בשולחן של הגדולים. <laughs> ישבתי בשולחן של הגדולים האלה, אבל הייתי אבל נורא קטנה. אבל בפוזיציה אחרת. לא, הייתי קטנה, וגם אז נתנו לי את ההזדמנות להיות uh, גדולה, אני זוכרת שגם עובי זוג שלי תמיד אומרת לי, כמה פעמים היקום דפק לך על הדלת. כאילו, כמה הזדמנויות של כסף, או, או של, או של uh, הזדמנות לעשות משהו גדול, דפק, ולעולם זה לא קרה. אני היום נהנית מזה. יש לי מחשבות שלפעמים אה, זה לא הולך לקרות בדיוק כמו שזה נראה היום, אני לא תמימה, אני לא נאיבית, אני באה מעולם העסקים, אבל זה לא רע, זה, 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 זה כאילו נחמד, אני כאילו במקום של, אוקיי, אני משפרת את ההכנסות הפסיביות שלי, אני משתמשת ב, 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 בכישורים שלי ובכלים שכן היו לי, שה-25 שנה האלה נתנו לי. זאת אומרת, יש פה משהו נקודה, נקודה שרגע אני נחשבה להתעכב עליה, כי באמת הרבה פעמים כשאנשים נמצאים בתהליך של שינוי, בטח שעוסק בקריירה, יש את הפחד הזה שאומר, רגע, אבל אם אני התמקדתי בתחום אחד ולמד, למדתי והתמקצעתי בו עכשיו כל כך הרבה שנים וכל הכל, ואני אעשה שינוי, אז כל זה הולך לאיבוד, וזה לגמרי לא ככה. נכון, נכון, לגמרי לא. אני גם יכולה להגיד לך שלמשל לפני יומיים הייתה לי איזושהי שיחה עם החבר'ה האלה שלי, שאני עובדת איתם בחו"ל, והרגש יושבת שם בזום ובכלל שואלת שאלות ממקום של, של התוכנית. Mm -hmm. כאילו עשיתי להם מין כזה, בואו אני אעשה לכם מה שעשו לי, <laughs> אני אשאל אתכם קצת שאלות, <laughs> מה שאני עברתי לפני שנה בתוכנית. ואתה ראית איך האנשים יושבים שם, וכל העולם העסקי פתאום משתנה. כאילו הם מגיבים ממקום אחר, ואני מנהלת את עצמי ואת את הפגישה הזו מעולם אחר, לא מעולם של... אוי ואבוי, מה יקרה אם העסקה כן. הזו הולכת ליפול אל אני גם זוכרת את עצמי יושבת, עושה לי כוס קפה ואומרת לי, וואי, מיכל, תהני עכשיו. יש לך שעה בזום איתם עם גרמניה, תהני. וככה באתי. זה היה בעולם העסקי, אבל באמת באתי ליהנות, ובאתי... המקום הזה שאין לך חרדה ואתה לא מנוהל מתוך פחד, הוא... הוא פותח לך את כל האפשרויות. גם לשמוע מה אנשים אומרים אחרת, גם אולי לנווט דברים אחרת. אה... אתה אחרת, אתה כאילו... אתה באמת חי את מי שאתה, אתה לא חי למען משהו. אני פשוט הייתי שם בפגישה, לא הייתי שם בפגישה כדי לעשות וי שהצלחתי, איך אומרים, לנעול את העניין הזה. אז תגיד, אם היית צריכה ככה לנסות רגע לזקק לשניים שלושה דברים אולי הכי משמעותיים שתמכו בך בתהליך הזה של השינוי, מה הם היו? או שאפשרו את השינוי הזה? אני חושבת שבתוכנית העניין הזה של הקבוצה... הוא סופר קריטי, הסביבה התומכת הזו, הסביבה התומכת שיוצרים שם איזשהו מקבץ של אנשים שיש ביניהם איזושהי ערבות הדדית וכולם עוברים תהליך, כל אחד עובר במה שהוא מבקש לעבור שם במטרה, אבל יש שם איזושהי ערבות ואף אחד לא מרים גבה על משהו שאתה אומר, זאת אומרת אני זוכרת את עצמי תוך כדי הש... התוכנית, לאט לאט לא מצליחה לדבר עם אנשים מבחוץ כי בשביל אנשים מבחוץ אני קצת משוגעת כאילו, מה זאת אומרת אני עוזבת קריירה של 25 שנה ואני הולכת לחפש את, את, את מה שאני באמת רוצה לעשות? כאילו, מה פתאום לא עושים את זה? לרוב האנשים זה נשמע לא הגיוני בשום צורה. אני חושבת שעד היום, <אח> אני חושבת שעד היום יש אנשים שאומרים את זה אולי קצת בציניות, או מה קרה לך שם שאת פתאום אה, אה, נמצאת בפייסבוק, או את כותבת פוסטים, או את מעלה משהו באתר, או שינית כיוון, כאילו, מה זה הדבר הזה? אז הסביבה התומכת היא מאוד מאוד קריטית. כאילו, לעבור אה, שינוי כל כך מהותי... ואני חושבת שהתוכנית הזו היא מאוד היא מאוד מקורקעת. זאת אומרת, מדברים שם הרבה על מודעות ועל רוח וכולי, אבל בסוף פורטים אותה לארצי. לא, לא זאת אומרת, אין שום דבר שם שהוא... אה, לי זה היה מאוד חשוב בתוכנית. שמצד אחד תחברו אותי לנפש ש, שלי. כמו אופי של אחת בן אדם מאוד יישומי ומעשי. נכון, מעשי, נכון, פרסי. מאוד יישומי ומעשי, אבל אה, בעצם... סבלתי כי הייתי מנותקת מהנפש שלי ומהנשמה שלי, אבל פה יכולתי להתחבר אליה וישר לבדות אותה לשטח. זאת אומרת, יכולתי להתחבר לביטחון העצמי שלי וישר ללכת ולעשות... תרגיל בהכנסות פסיביות, או להתחבר למה שאני רוצה, ושאתה היית, בוא נאמר, מאוד עיקש, או פחות ותרן, ואמרת לי, מה זאת אומרת, את רוצה? אני זוכרת את זה שאמרת לי, אז תלכי לנסות. את רוצה לראות אם את מתאימה לאמן כאלה וכאלה, אז תלכי לנסות לאמן אותה. ובאמת, אימנתי מישהו אולי בתחום מסוים, והבנתי שזה לא אני, ואז אימנתי מישהו בתחום אחר, והבנתי שזה מאוד אני. אז אתה כל הזמן מנסה את זה, ואתה כל הזמן מתרגל את זה. זה גם משהו שהוא מאוד מאוד חשוב בתוכנית. אין משהו אתה רוצה לנסות, ייתנו לך את כל הבמה לנסות, אבל תהיה אמיץ מספיק לנסות ולהבין שזה לא. אני חושבת שהשיחות האלה במוח שלי לפני התוכנית, שאומרות, אולי אם הייתי עושה את זה ואת זה, הייתי ככה וככה. אין שאלות בסוף התוכנית, כי אתה יודע בסוף התוכנית שכן ניסית את זה, אז אם זה לא, זה לא. ואם זה מאוד כן, אז לך תעשה את זה. אם עכשיו מישהו שהיה ככה בנקודה דומה של מקום שאת היית בו. וצופה בדברים האלה, מה, מה היית אומרת לו? לא. מה, מה הצעד הבא שהוא יכול לעשות? הצעד הבא זה פשוט לעשות את זה. זאת אומרת, הם, הם, במקום שאני הייתי, יש שם איזה, את כל הקולות בעולם שאומרים למה לא לעשות את זה. למה לא? למה? כי זה מוזר אולי שמה יגידו, או זה מפחיד, או אתה לא יודע באמת מה אתה רוצה מעצמך, אז מה זה אתה לא יודע מה אתה עושה? כי מחנכים אותנו שתמיד נדע מה אנחנו רוצים מעצמנו, <אח> ואני חושבת שזו התקלה. שאתה צריך להיות במקום שמאפשר לך להגיד, אני לא יודע מה אני רוצה, ותעזור. ולהיות בסדר עם זה. בדיוק, להיות בסדר עם זה, ולהיות עם אנשים, אולי אתה מצטנע בזה, אבל אני כן מרשה לעצמי להגיד את זה, להיות עם האנשים שהם מאוד אחראים להסתכל לך בעיניים ולהגיד, אנחנו יודעים איך להביא אותך למקום הזה, לדעת מה אתה רוצה. אבל תהיה אתה גם מספיק אמיץ. אנחנו ניתן מעצמנו, אבל תהיה אתה מספיק אמיץ. ואני חושבת ש... ש אי אפשר לחיות dead man walking. ו... ואני חושבת, אתה שואל, אנשים במקום שלי, אני חושבת שהרבה אנשים במקום שלי נמצאים שם, שמגיעים לגיל מסוים ולמצב, כן, למצב גם כלכלי, שהוא בסדר, הוא נותן להם ביטחון, אבל לא טוב להם, רע להם, רע להם. ואין סיבה לחיות ברע הזה, באמת לא מהמקום, מה מה ה... להגיד רק הרוחני של זה. כי אין סיבה לחיות במקום הרע הזה, כי אם לבן אדם יש כישורים, ואם בן אדם יכול להכשיר את עצמו, להאמין בעצמו ולהשתמש בכלים שיש לו ובכישורים שלו, אפשר לעשות הרבה יותר. זה לא קלישאה. לא אני יכולה להגיד שאני היום, גם באיזון שלי של החיים, מול הבנות שלי ובאימהות שלי, וגם מול הדברים העסקיים שאני עושה, בשבילי זו הייתה מתנת חיים. לא יכולתי לעשות את זה אילולא התוכנית. אילולא אנשים היו מסתכלים לי, אתם, כאנשי מקצוע, מסתכלים לי בפנים ואומרים לי, לא יודעת, יש לך ספר, נכון? תתעוררי. <תעוררי> <תעוררי> כאילו, אבל זה כן, זה, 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 זה להתעורר ולעשות. זה לא רק להתעורר. זה גם, כל מי שמוכן באמת לעשות, לשים את עצמו, איך אני אומרת? שים את הקרביים שלך על השולחן, כי אתה במקום בטוח, בסביבה, באמת, של אנשים שעוברים איתך את אותו תהליך, אין דבר יותר טוב מזה. כאילו, זה יוביל אותך לשם. טוב, אני בכלל שבדברים האלה אנחנו נסיים, וניקח את המשפט, ככה שאמרת קודם, אז uh, תהיו אמיצים. לגמרי. אם הדברים האלה מעוררים בכם השראה, ואתם uh, רוצים לעשות את הצעד הבא, קטן ככל שיהיה, באמת, כדי להתחיל להניע שינוי וטרנספורמציה בחיים שלכם, אני מזמין אתכם לקבל את ההצעה המאוד מיוחדת שלנו. מדובר בעצם בקיום של שיחת בהירות. שיחת בהירות זה שיחת אימון לכל דבר ועניין עם אחת המאמנות הבכירות בצוות שלי. מדובר כאן בשיחה שהיא ללא עלות וללא התחייבות. בשיחה הזאת יעזרו לכם להבין את הנקודה שאתם נמצאים בה, את הנקודה שאתם רוצים להגיע אליה, ומה יכול לעזור לכם להגיע לשם. וגם עוד דבר מאוד מאוד חשוב, זה מה המחיר. מה המחיר שבן אדם ישלם כדי לא לעשות שינוי? מה המחיר של ההישארות במקום? זה מחיר מאוד מאוד יק אז את כל הדברים האלה תוכלו לקבל מאיתנו כאמור, כל מה צריכים לעשות זה כאן איפשהו בקישור, ללחוץ ולתאם את השיחה הזאת במועד שמתאים לכם, אז נתראה בקרוב.